דורון בראונשטיין עומד במרכז הבמה ואומר. שתיקה. שתיקה קהה. קשה. מוזרה מאוד. מעין מורסה. שתיקה קיומית. כבר חלק מאיתנו. חלק ממני וממני. משנינו. כבר הרבה מעבר לרעב ולעצמה וללהיות נוכח. הרבה מעבר לדרישה הקיומית לנצח את הבדידות. בדידות. זה חרא של דבר שלא נגמר. מהסוף ועד ההתחלה. ולא סוף. או התחלה. הרי מהו האדם אם לא סופו, קיצו? הרי קיצו הינו קד קטן של אפר ואפר. זהו זה. קד של אפר ואפר המפוזר באיזה ים, על איזה חוף. זה מה שנותר מן הגוף. לא אני. לא אתה אני. לא שנינו. אז להיות או לא להיות? כרגע לפחות להיות. כן, לפנטז חיים, לכתוב אותם, כאילו שאפשר, כאילו שניתן לעשות כך, לשיר אותם, ובאופן יומיומי, עקבי, למות אותם. עכשיו אני ואני מול המראה, מביטים זה בזה, מחפשים, כבר בין 40. כשהזמן טס, עכשיו יש אות מהשעון המעורר לצאת החוצה. אל עבר הפרוצדורות הקפקאיות קיומיות של העת הזו. לבניין מס ההכנסה של פתח תקווה, הוא גם בניין משרד הפנים, המכיל בין כתליו עוד ועוד משרדים שונים, מגוונים, קפקאיים כולם, בדרכם הייחודית. אל החיפוש הבלתי נגמר אחר הטופס הישן ההוא האבוד. אכן, לנסות ולפתור סוף סוף את התעלומה. תבין, שטעינו. אני ואני, אלא מי? למצוא פתרון? אולי, זה לא לגמרי ברור. לחיות, כמובן, אלא מה? למות? בוודאי. יום-יום, עוד ועוד, עד כלות. הנה, מבט אחרון, זוגג מצואף משהו, בתמונה הכה ציורית ובו זמנית, כלו, אני בטת מן המראה. זה אני, אומר הקול הפנימי, הקיומי, המודע, זה לא אתה. נראה הכל בוודאות. תמונה שנייה. מעלית גדולה ובתוכה מספר אנשים. דורון, גבר בן 40, פרלה, ישישה, חדווה, ישישה ניצולת שואה, יוסלה, ישיש, אוראל, נערה ארסית, ובן זוגה, מתן, נער ארס, אולגה, רוסיה נוצריה במקור, שהתגיירה בשנות ה-40 לחייה, איריס פרלובוביץ', עורכת דין רווקה בת 42, גולדה, אישה חרדית, טובה, אישה בשנות ה-60 לחייה, ג'וש יהודי אמריקאי מיוטה בשנות ה-40 לחייו, מדבר במשך כל המחזה באנגלית. כולם אתה בתוך המעלית. דורון, פרלה, אולגה, גולדה, טובה ומתן לוחצים על הכפתורים ממספרי הקומות. שקט מסתרר בדקה הראשונה. המעלית נסגרת ועולה למעלה. לפתע היא נעצרת ויש חושך מלבד אור קטנטן הבוקע מלמעלה. אלוהים, מה קרה? נתקענו. איזה נתקענו, יא אבלה, עוד רגע זזים. אל תקרא לי אבלה. בסדר, אבלה. המעלית לא זזה, רק האור הקטנטן הבוקע מלמעלה עדיין דולק. כולם צפופים יחסית זה לזה. ועכשיו מה? את שואלת אותי, בתור? כל בהשכחה. וואלה, של מי? של אלוהים, אבלה. אה. זה יסתדר, חברים, אין דאגה. יסתדר, את אומרת. זה מסתדר. את אומרת, זה מזכיר לי את הדרך לשם. יוסלה, לשם. נכון, יוסלה. שאל מיות. זה מזכיר לי את הדרך לשם. סליחה, הייתי על מיות. אז... ב-1944. רגע, אתם שומעים אותי? כן. או, עכשיו. אז, ב-1944,
שלקחו אותנו ממונגליה לאושוויץ. מה זה? יאבלה, אושוויץ. מה זה? את לא רצינית. את צריכה להיזהר באיזה גברת עוד רגע והמעלית עולה. ברור. קצת אמונה. הכל מלמעלה. אמונה בשם. בגורל. אין דבר כזה גורל, הכל מהשם. ואם את נוצריה? נו, אז את בבעיה. אז ישו? איש באמונתו יחיה. כולם פה למס הכנסה? אז לאן? יאנה ערף. יש גם משרד הפנים כאן. גם עוד משרדים. אולי צריך ללחוץ על משהו. ולא תעשה עוד יותר נזק ממה שכבר נעשה בחור צעיר. סלק, בחור צעיר על כעזויה. אורל? באמא שלי, למה מי נדבר ככה? בחור צעיר. אני הדור שלי. קצת כבוד לגברת. זה בסדר, אחרי כל כך הרבה שנים בלבנט כבר התרגלתי לחוסר כבוד פה, ופה זה מהשורש. מהשורש. היה כבוד, אבל לא הייתה מדינה. בפולניה היה עדיף. נכון מאוד, אז אולי ככה בלי... ככה עדיף, בלי כבוד, אבל היא מדינה. חר המדינה, לעוף לאמריקה, זה החלום. לאמריקה? תאמין לי גם שם קשה. שם הכי טוב. גרתי שם. 7 שנים ו5 חודשים. בניו יורק. וואלה. כן. נו, מה המסקנות? עדיף כאן. עלה כאן עם כל החרה? אכן כן. כולם פה פרופסורים, הלך עלינו. מאיפה את? נולדתי בלונדון, המקורות מרוסיה, אבל גדלתי בארגנטינה. ואת אני מבינה מהונגריה. מהקרפטים. אני מבינה כפי שאמרת שחווית את השואה. חווית את השואה. זו הגדרה, איך לומר, מאוד מעודנת. סליחה, פשוט אני לא רוצה לעורר את... את יודעת. את לא צריכה לעורר, זה תמיד ער. צר לי לשמוע. אנחנו ברחנו בזמן, מפולניה לאוסטרליה. איך שנתקענו? איך שניצלנו. היה לנו מזל גדול. אחרת היינו מזמן היסטוריה. איך יצאתם בזמן? הרבה טריקים, הרבה שטיקים. נו, של יהודים. כשאתה אומר את זה ככה, אתה יוצר, גם אם לא במודע, פתח לאנטישמיות. לא כל היהודים טובים. גברתי הצעירה, ככה אני מדבר. לא טוב, לא כסף. טוב, מישהו בטוח ישמע אותנו. עוד שעה, במקרה הטוב. אלק שעה, תעגלי לשנה. הם יושבות עכשיו ושותות את התה שלהם, הבני זונות. הן יושבות עכשיו ושותות את התה שלהן. הבנות זונות. האם הם כאילו שזה יעזור? קוראים לזה ישראל השלישית. קוראים לזה ישראל נקודה. הרוב פה ככה, ארסים, פרחות, שלא נדע. נשאים. כמו שהגברת אמרה, הלבנט? יכול היה להיות פה לגמרי אחרת, יכול היה להיות טוב, אבל הפרנקים הרסו לנו הכל. מה זה פרנקים? למה מה, אני יודע, באמא שלי אני לא מבין את אלה, כולם פה עזועים. פרנקים. זהו זה, עכשיו זה רשמי, היהודים הם לא רק הגנבים הכי גדולים, הם גם הגזענים הכי גרועים. תצא מפה תכף ומיד, גויה, מה שאתם עשיתם לנו שמה. כאילו נוצרים, כאילו אוהבים יהודים. איפה הייתם במלחמה? ראו אותנו מסולקים מהבתים וזרקו עלינו אבנים. זה איפה? לא כולם. והרגע אמרתי היהודים הם... יצא לי, לא התכוונתי. בטח, כלואה פה איתנו, מה שתגיד. בואו נהיה קצת אופטימיים, חבר'ה. אנחנו בבניין מרכזי בפתח תקווה. יום שני, 4:30 אחר הצהריים. לא נהיה פה לנצח. אבל להרגשה.
כמה שזה מזכיר לי את הדרך לשם. טוב, אז אל תזכרי, תקשבי על משהו אחר, תתמקדי במשהו טוב. משהו טוב. משהו טוב זה בנכדים. מצוין, עד שנצא מפה תקשבי על הנכדים. רעיון טוב. שכולם יחשבו על משהו טוב. כשאת נוצרייה בישראל יותר קשה לך. אמרתי על משהו טוב. אני לא משחקת את המשחק שלכם. זה ברור. כך אני בכלל לא מדברת, אתם עושים לי את המוות. אני? רגע אחד, אנחנו נפגשנו פעם? אתם, נו, כל הדתיים של משרד הפנים. תגידו, זה עוזר ככה, להריב ולהריב, אז מה, מה? ככה זאת המדינה שלנו, שום דבר לא בשכל, הכל פה בכוח. איזה מדינה יפה הקמנו פה, בעשר אצבעות. מדינת קודש. קר המדינה, בעיות כמו... קינים? קשה פה לאללה, אתם זקנים, לנו קשה. מי נראה לך זקן? בחושך הזה, בחושך הזה כולם שווים. איזה חושך. בסוף יגיע אור. בסוף יגיע הסוף, נקודה. ככה אתה חושב, אה? ככה אתה חושב, חיים, וזהו. וככה, ככה מתים? אפר ואפר. כולם שווים באדמה. או באוויר. מה קורה בסוף? זה רק ההוא מלמעלה יודע. לכל דבר, סיבה. כל אחד והבשרת שלו. כל אחד והמכתוב שלו. בשרת, מכתוב. זה אותו דבר. לא, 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 לא. אתם השתלטתם על כל המדינה, מפייניקים. אני, עם המספר על היד. על מה בדיוק השתלטתי? על המדינה! אתם, האשכנזים! פעם, לא כל כך מזמן, זה היה אתם, היהודים. עכשיו זה אתם, האשכנזים. זה לא משתמע, השנאה, הכעס, רק אתם. וואלה, צודקת הניצולת שואה. האשכנזים השתלטו על הכל. אבלה, גם את אשכנזיה. חצי. אז חצי, אל תתערבי במה שאת לא מבינה, ילדה טמבלית. למה? למה אתה מתייחס אליה ככה? למה? כאילו שהיא איזה, אני לא יודעת. לא בן אדם? את, אל תתעסקי במה שלא שלך, תעזבי את החרה שלנו. איזה שפה, גול נפש. מה את רוצה? זה הנוער של היום. שומעים מזרחית, או היפ-הופ של קושים באמריקה, עם כל הפאק והשיט שלהם, למה את מצפנו? מה, שיקראו ביאליק? שיבינו, יבחינו בין שופן למוצרט? למה למי קראת עכשיו קושי? אתה לא שווה אפילו תגובה, אהבל. תיזהרי ממני, השרמוטה, את לא יודעת מי אני. כן, אתה לא יודע מי אני. חברים, מה אתם עושים פה? בחושך, כמו חיות, רבים. בנסיעה לשם גם כן ככה היה. אנשים כמו חיות, רבים, בוכים, עושים במכנסיים. טוב, עוד לא הגענו לזה. אבל נגיע מידלה, זה רק עניין של זמן. מה העניין של זמן, פיפי? או קקי, החיים. החיים. למה החיים זה פיפי וקקי? גם, הכל זה חלק. ואז, בסוף? לא, לא, למה תוגה עכשיו? קצת אופטימיות, לא תזיק לנו, חבריה. אני טובה. לא נראה לי. קוראים לי טובה. איריס, אני פרלה, הייתי לוחצת אליך את היד, אבל בחושך הזה זה... אני יוסלה מפולניה, והיום מפתח תקווה. דורון בראונשטיין, סופר. תראו, יש סופר בקרבנו. ואיזה ספרים כתבת? יש משהו בחנויות? כן. בחנויות, אבל הקונים אפס, לא קונים. מי קונים ספרים בימינו? התפלא. בכל מקום שיש בו יהודים, יש ספרים. ואיפה ששורפים ספרים, נשארים. אתה שקרה בטראומה, אה, סבתא? כבוד, ילד, האישה עברה את אושוויץ. אז מה, אני עברתי את בת ים. כבוד גדול. מה, מגיע לה קקר מדליה? פער דורות. פער דורות זה מה שזה. פער תרבות. כל אדם הוא עולם בפני עצמו.
הוא יעזור אם נריב איתו. ככה הוא לא ישתנה. למה שהוא ישתנה? אתם תשתנו. נכון, אנחנו צריכים באמת להיות חיות כמוכם. למי קראת חיה, יא חרא? מתן מנסה לפגוע בגולדה ובטעות פוגע באיריס. שלא תיגע בי, זבלון אנושי. חברים, חברים, בבקשה להירגע. אנחנו כולם פה ביחד. בואו ננסה. לא, אין מה לנסות. צריך להתפלל. מניסיון? זה לא עוזר. מישהו יפתח את הדלת בסוף. השאלה, אם יהיה בחיים. החיים חזקים. את זה את בטח יודעת, חדווה. חזקים, נכון, אבל גם חלשים. חיים זה מה שאתה עושה מהם. תבחר להיות חזק, תהיה חזק. תבחר בחולשה, תהיה חלש. טוב, אולי נהיה אקטיביים במקום לעמוד ולחכות שמישהו יתעורר ויקלוט שהמעלית נתקעה? כבר יודעים. זאת מעלית באחד הבניינים המרכזיים ב... בפתח תקווה. זה, הכל יכול להיות פה. עיר נהדרת. שממה. צריך לראות את מה שטוב, חבר'ה. אנחנו יכולים לראות. גם אני, בוודאי. בתחתיק בעדיף על בתיה. נו, רואים שאף אחד במעלית המקוללת הזאת לא היה בסנט פטרסבורג. אבל היינו באושוויץ. בפולניה, באוסטרליה. בניו יורק. שמענו. אבל לא בסנט פטרסבורג. שעדה? אני ערב. המקום הכי יפה בעולם. אור. אור זה הדבר הכי יפה בעולם שלנו. ואוויר. כל מה שברור מאליו, עוד לא הבנתם את זה? שום דבר לא מובן מאליו. הכל מתנה. הקדוש ברוך הוא. הכל בהשאלה, הכל כל כך זמני. צריך ליהנות מהחסדים. עד הסוף. הסוף. אתם יודעים מה זה אופטימיות? זה מתחיל בהכרת תודה. או, הנה זה מתחיל, החפירות. מו נכד שלי אתה מדבר. פוי, מה אנחנו עברנו בחיים שלנו? זה משחק ילדים בשבילנו. נכון, ועדיין. זה מזכיר לי. אז שלא יזכיר לך כלום. כמה את חושבת נהיה פה ככה, לנצח? טוב, שום דבר לא לנצח. בדיוק. עדיין, סובי סבצ'י אטרניטי. מה זה חרה זה? שפה שלך זה משהו נורא. שפה הזאת, לעומת זאת, זה לטינית. שועדה? אנא ערב. שלכם ערבית, שלא לטינית, מה הבעיה? מה? מה הבעיה שלך? למה מה את עכשיו? המורה שלי? אוי, אתה מקרה אבוד, אתם מקרה אבוד, ילדים האלה, אך. למה מי פה ילד? אתם! אני בן 18. לי יש 16. בדיוק, ילדים! תסביר להם בשפה פשוטה, שלהם, שזה לא הגיל שלהם. זה המצב הרוחני, המודעותי, ההתפתחותי, הסוציולוגי והאנתרופולוגי שלהם. הם עדיין באבולוציה של החיות. מה, למי אתה קורא חיה, יא זבל? ככה לא נגיע לשום מקום. גם ככה לא נגיע לשום מקום. עוד רגע, תפתחו את הדלתות ונעמוד ככה צפופים, פונקט, כמו שאנחנו, מול רמפות, ואנשים עם פיג'מות פסים יורידו אותנו ונעמוד מול הדוקטור בסלקציה הראשונה. די כבר, די, אנחנו לא שם. יוסלה. הוא יסמן באצבע לימין ולשמאל. הזקנים בשמאל, החולים, הילדים בימין, הבריאים. אנחנו לא יודעים מה זה אומר, אנחנו עוד חדשים. אז ככה זה היה שמה? ככה זה התחיל, בחור. מתן. אני חדווה. היה חרה שם, אה? חרה, זה לא מילה. מה שאנחנו עברנו. אין, גם אותי אף אחד לא קולט. חושבים אני סתם ארס, אבל אני לא סתם. המשפחה שלי התפרקה עוד מלפני שנולדתי. אבא שלי בכלא, את מבינה? היה מרביץ לאימא שלי, שלא נדע, עשה אותה משותקת ברגליים. אוי, נהיה לינגלה. אכלתי מלא חרה בחיים שלי, את קולטת. אבא שלך באמת בכלא?
אתה אף פעם לא מדבר עליו. כן, אבלה. אני אף פעם לא מדבר עליו, כי הוא לא קיים מבחינתי, מת. אבל הרוח רפאים של החרה הזה תמיד פה. וואלה. וואלה. והוא... יעני באמת הרביץ לאמא שלך? כאילו, מכות מכות? לא, הרביץ לה בליטופים. מה זה השאלות של הטמבלית האלה? תקע על המכות של ברוסלי, יותר ברור. אז... למה אתה כל הזמן קורא לי אבלה? לא יודע, זאת אומרת... מה, אני יודע שזה לא לעניין, אבל... אבל מה? איך אני אסביר לך, אורל? זה כאילו... כאילו ככה אני אומר לך שאני... כאילו, שאת יודעת, כאילו אני אוהב אותך וכל החרה הזה. אוהב אותך וכל החרה הזה? איזו בחירת מילים מעניינת. טוב, לא כולם פרופסורים כמוך. אז אם אתה אוהב אותי, אז פשוט... אתה יודע, תגיד את זה. אני מפחד. זאת אומרת, להגיד, ואז שזה ייגמר. מה ייגמר? אהבה, יא אבלה. אה, הבנתי. ירד האסימון בראש הדפוק שלך, ירד? אפשר גם לא ככה, אתה יודע? לא ככה איך? לא ככה בכללות, באבלה ובטמבלית ובדפוקה כל הזמן. אפשר גם ביפה, לא באלימות. לא מכיר דרך אחרת. אתה מכיר, אתה מפחד. נכון, אני פחדן כמו שלא פגשת בחיים שלה. אתה אמיץ, וזה מה שאני אוהבת בך. אני אמיץ. לגמרי. מתן ואוראל מתנשקים. מה אני אגיד לכם? כנראה שבכל זאת יש תקווה. טוב. בסוף הגיעו הרוסים באמריקאים. שחררו אותנו כמו שמשחררים כלבים ברצועות. לא האמינו כשראו אותנו. שאפשר ככה לעשות לבני אדם, להפוך בני אדם למוזלמנים, לעצמות. אני זוכרת איך. עוד פעם הגברת זוכרת, זה לא טוב, לא טוב לזכור כל הזמן. תעזוב אותי בשקט. בן כלאיים, אתה ברחת בזמן מפולניה, אתה עשית חיים באוסטרליה, בזמן שעקרו לנו את הציפורניים מהידיים מהרגליים. בזמן שתלשו לנו שיני זהב ישר מהפה, בזמן שתלו אותנו, שחטו אותנו עם שוט, סיממו אותנו, עשו בנו ניסויים גרעיניים. מה שמנגלה, ימח שמו, עשה לי בגוף מה שמנגלה עשה, שאתה, שמישהו יגיד לי שלא טוב ככה לזכור, זה יעזור למוח שלי לא לזכור, אתה חושב? אי אפשר לא לזכור דבר כזה, כל לילה, כל יום, כל כוס מים שאני שותה, וכל פיפי שאני עושה, בכל דבר השואה קיימת, בכל רגע אושוויץ אוכלת אותי, הורסת אותי, שורפת אותי. הנה, תראה את המספר שלי על היד, 6066. טוב, עכשיו חושך, כמו שתמיד, אבל שנצא מפה, אני מבטיחה דבר ראשון, אני מראה לך את המספר שעל היד שלי, שתבין. אני שמח. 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 שהוצאתי ממך תקווה. ממני לא הוצאת שום תקווה. לי אין. אבל הנה, הרגע אמרת, כשנצא מפה, אני מבטיחה להראות לך את המספר. כשנצא, התכוונתי שאף פעם לא נצא. הנה לך, אופטימיות קיבית ששמעת, אם שום אופטימיות לא תצא ממני. ואם היא יצאה, אז בטעות יצאה. אחרי מה שאני עברתי, האופטימיות מתה יחד איתי. אבל את חיה... לא, זה טעות אופטית, אני מתה, ממזמן, מהיום הראשון שלי באושוויץ, אני מתה. אני מבין אותך. מה שאתם עברתם שמה... אל תדבר אליי ככה. אתה שומע אותי? אתה ולא אף אחד לא יודע מה אני עברתי שם. מה, כי אני הייתי שם. רק מי שהיה שמה יודע. הייתי מציעה לך משהו לפתורת, אבל אין לי. אני לא צריכה לשתות, לא צריכה לאכול, אישה מתה, לא צריכה כלום, אפילו לא אוויר. אולי תנסי להירגע קצת, בכל זאת. זאת סיטואציה קשה לכולנו. היא מדברת על שואה, נכון? עזבו אותה בשקט, להיות ככה תקועה במעלית, בלי אור, בלי אוויר, זה מעלה אצלה זיכרונות ישנים. מה, הוא מדבר? נערף, עברית אני אפילו לא יודע. טוב, הוא אומר שנעזוב אותה במנוחה.
ככה במעלית תקועה, בלי אוויר ובלי אור, זה ככה במעלית תקועה זה בלי אוויר, בלי אור, זה מעלה אצל הזיכרונות, זה מה שהוא אומר. So, you are also to the משרד הפנים? כן, אני עולה הדש מארצות הברית. From where? New York, Los Angeles, Chicago? Utah. Utah. איפה זה? Where is it? הרבה שואלים, זה... הלו, הלו, לא שומעים אותי? שומעים, עכשיו שומעים. עכשיו כן. זה איך לומר די חור. יש שם יהודים בכלל? יש שם קהילה יהודית חמה מאוד, קטנה יחסית למדינות הגדולות בארצות הברית, אבל עדיין חמה ומלוכדת. הם מדברים באנגלית. הילדים של היום הם קוסמופוליטים. לנו הייתה פעם ורשה, להם עכשיו יש את כל העולם. אומרים שהעולם הוא כפר גלובלי קטן. ככה לפחות שמעתי. נו, החיים ממשיכים. משתנים, עוברים, נעלמים, ואז חוזרים. אין ממה לפחד. בסוף כולם מתים וחוזרים בתור פרפרים או גלמים. באיזה שפה הזקנים מדברים? מה, למה זקנים? אז מה, צעירים? תינוקות? בני אדם? אולי תתחיל מזה שתראה את כולם כבני אדם? זאת תהיה התחלה מצוינת למישהו כמוך. למישהו כמוני? בדיוק, מישהו כמוך. חיה, ארס, נבלה, אלים, חלאה, דפוק, חצי דקה לפני שהוא נכנס לכלא. מה שאתה בוחר. כל האפשרויות מבחינתי מתקבלות על הדעת. רק עניין של זמן, עד שחמלאה כמוך ימצא את עצמו נרכב בכלא, כן? אני הולך לפוצץ את האימים עם אימא שלך, יא שרמוטה המזדיינת, יא הבת של... אולי די כבר? לא נמאס לך מעצמך? כל הכללות האלה, די! כולנו בתוך זה ביחד, כולנו סובלים, וכולם אין אוויר. אני מת להשתים. זה דרך לאלפית, מה שאנחנו עברנו. תינוקות צמחו בכי שאין דברים כאלה. המאמינים התפללו, אנשים עשו פיפי וקקי על עצמם. שלושה ימים נסיעה מהגטו לאושוויץ. גם פה זה עומד להתחיל. זה לא. כן, זה כן. גם פה הסוף עומד להתחיל, בכל רגע כבר. חכו, חכו, הוא מגיע. ואז אש וים נחתך לשניים, ואז משה בתיבה, ואז הספירה מלכה, ואז השיגעון, והשיגעון, והשיגעון הגדול מכה בנו שוב ושוב ושוב, ללא רחמים. עד ש... שמישהו ירגיעו אותה, היא מאבדת את זה פה. עד שכבר אין דרך חזרה. כולם נופלים שורות, שורות, כל המוות, וחורים ומספרים על הידיים, כולם שמות שהיו פעם. נשאר מהם רק השערות בערימה, המשקפיים בערימה, הנעליים בערימה, הקעקועים בערימה, הציפורניים בערימה, ואז האש, ואז אבק. תירגי, תירגי, אנחנו לא שם. בקרמטוריום היה הכי יפה. ראית בפנים נשמות, היה אור בין כל החושך, ברגע ההוא בין החיים ההופכים למוות, והמוות משתנה והופך לחיים בעולם הבא. גם אני הייתי בעולם הבא, פעמיים. אבל אז חזרתי בחזרה לקליניקה של ג'וזף מנגלה. מה זאת אמנות אם לא המוות? אמנות אמיתית זה החיים. שטויות. אמנות זה המוות, תאמיני. אני כבר הייתי בצד השני. אל תוותרי, חדווה, זה רק עניין של זמן. זה מה שגם אני אומרת, עניין של זמן. תגידו, סליחה, לדפוק על הדלת לא יעזור? פה. הלו! גם על הדלת של התא שגזים דפקו, עזר להם. אני הייתי גוזרת שערות לפני שהכניסו את אנשים לתא גזים. מסכנות לא ידעו עד הסוף שדבר כזה אפשרי. היא עוד מדברת על שואה. לא, הסיטואציה הזאת מזכירה לה את זה, זה ברור. אדם חזק שוכח.
אדם חזק יודע שהכל בהשגחה, שכל פרט ופרט בחייו נעשה בהשגחה פרטית. מי את? שתדברי איתי על אלוהים. איפה היה האלוהים שלך בשואה? השם נמצא בכל מקום. בשום מקום. בכל מקום. בשואה אלוהים מת. לולא השואה לא הייתה קמה מדינת ישראל לעם ישראל. לולא השואה... אתם, הדתיים. אני לא דתייה, גברת. אני חרדית. באמת הבדל גדול. הבדל עצום. אתם החרדים לא מקבלים אותי בתור יהודיה. בטוחים שאני משקרת, שאני מי שאני. לא משנה שהתגיירתי, לא משנה לכם כלום. טוב, אני לא קובעת. מה את רוצה? רגע. כשזה מגיע לדברים החשובים באמת, אתה לא אשם. אל תתנפלו עליו, הוא זה הוא. אתם זה אתם. כל אחד והייחודיות שלו. להשכין שלום פה זה לא ילך לך. יש יותר מדי קצוות. לא ילך לך, סליחה. להשכין שלום פה זה לא ילך לך, יש פה יותר מדי קצוות. אז דווקא כאן. כמה זמן עברנו? נראה כמו נצח. מזל שאין דבר כזה. צריך לדמיין במקום כזה. לדמיין מקומות רחוקים, מקומות טובים. מה זאת אומרת לדמיין? מה? כשהמצב ביש, אין ברירה אלא להרחיק בדמיון אל מקום אחר, להיזכר במקום טוב. אהוב להשתמש בכלי המופלא הזה, בדמיון, כדי לברוח לכמה רגעים, לכמה שעות, מהקושי. אני לא יכולה לדמיין טוב, רק להיזכר ברע. טוב, זה כבר בחירה שלך, אבל המוח הוא כלי כמו שריר. זה אפשר להפוך אותו לשריר טוב. אם היה אור, היית רואה את המספר על היד שלי, 6066. גם בלי אור, גם בלי לראות, אני מאמין. אבל זה עושה את זה יותר אמיתי, יותר קיים. שואה? עדיין שואה? Yes, yes, כל הזמן השואה. היו גם רגעים יפים. איפה? בחיים? אנחנו עדיין בחיים. לבינתיים. רק עצרנו בין כמה קומות. אנחנו חיים ונושמים, וזה רק כמה דקות שעברו. מישהו יבוא ויפתח ויוציא ו... ואם לא? אתם רואים מה אני כל הזמן אומרת? הפסימי מנצח את האופטימי, ככה זה. לגמרי ההפך, הטוב מנצח את הרע. האופטימי מחייך אחרון, ואיזה חיוך גדול. חייך, אכלת אותה, נתקענו פה לתמיד. אחרי זה יש שידור חוזר, גבירותיי ורבותיי. מה חשבתם? חוזרים בחזרה. הנשמות שלנו, אחרי שמתות, מקבלות גוף אחר, שם אחר. וחוזרות לכאן לעשות את התיקון הגדול. תיקון? רמדי? הבנתי נכון? תיקון. כמו שמתקנים אופניים חשמליים? בדיוק מידלה. כמו שמתקנים אופניים. מכונית. ככה מתקנים את הנשמה. ועד שלא מתקנים, שום טוב לא יוצא מהבן אדם. עד שבן אדם לא לומד מהטעויות שלו, לא לומד לסלוח, לא לומד ללמוד, לגדול, להיות בן אדם טוב יותר, מנץ', אז כלום לא שווה ממנו. צודק. להיות בן אדם טוב. נו, אז להיות בן אדם טוב ואז לעזוב את העולם ואז לחזור, אתה אומר? למה כל זה טוב? בשביל לתקן, אלא מה? אפילו כאן, עכשיו, תגיד לי שזה לא זמן הכי טוב בשביל לחשוב על כל הטעויות, בשביל לחשוב איך אפשר לתקן, ואז לצאת מפה ולתקן. אתה לא הבנת, מנץ', לא יוצאים מפה, לאף אחד לא אכפת. אותנו הורגים בגז כמו ג'וקים, שוחטים כמו חזירים, והעולם שותק, איפה אמריקה, איפה אנגליה, איפה הרוסים שהבטיחו. נשתו, עד שלא יראו את כל היהודים בעולם מתים, הם לא יירגעו. אנחנו כבר לא במלחמה. המלחמה נגמרה, אנחנו בזמן אחר. בואי, תחי אותו. איתך אי אפשר כלום. ראש קרש יש לך, אתה לא הבנת כלום עד עכשיו. המלחמה אף פעם לא נגמרת.
סליחה אם פגעתי, מתן. אה? כפרה, אני בפרפר לא תפגעי. אני צריך להגיד סליחה על הכל. סולחת. אז אנחנו בסדר? רק אל תקרא לי יותר אבלה. נודר שלא. אתה הגבר שלי, אתה יודע את זה? אני? למה מה אני? כולה ילד. עוד מעט חייל, כבר לא ילד. ועם נשמה של זקן. וואלה. באמא שלי. זקן, כמו הזקנים שפה. אשכרה זקנים. רגל בקבר. איך אתם מדברים? תתביישו לכם. יום אחד תהיו בגילנו. ומה אז? את עוד מתייחסת אליהם בכלל? למה? את כל פעם מתערבת, יא הבת של... אל תיעז לקרוא לי באחד השמות היפים שלך. אני לא החברה הארסית שלך. למי את קוראת ארסי? לך, ארס. לחברה שלך, פרחה, ארסית. ישראל השלישית או הרביעית או ה-28. אתה חושב שאני מפחדת ממך? אני אוכלת ארסים כמוך בבית משפט לארוחת בוקר. ביום אחד אני בטח אעמוד מולך שם. את שופטת? עורכת דין. יותר גרוע. יופי, אז תיזהר ממני. דרך ארץ קדמה לתורה, חבר'ה. מאיפה הבאת את זה עכשיו? דרך ארץ קדמה לתורה. קצת כבוד תעשו אחד לשני. כל אחד והמגרעות שלו. איש לא מושלם. את מדברת. אני לא מושלמת בדיוק כמו כולכם. כולם שווים בעיני השם. אין קליטה. ברור שאין קליטה, היה טמבל. אם היה, הייתי משתמש בחרה הזה. למה תמיד עם המילים האלה, אה? למה לא להשתמש במילים טובות לשם שינוי? מילים יפות. כמו איזה? אני יודעת, כמו אור, כמו שמש, כמו נשמה. סבבה, נשמה. לא ככה, לא ככה, אני מתכוונת. עזבי אותם, נו, מקרה עבוד. כל אחד יש טוב, צריך רק לחפש. לפעמים עדיף פשוט לוותר. אז, how is Yuta? Is it better from this hall? תעשי את זה בעברית עם אנגלית, שכח? מה? אז איך יוטה? נחמד. כאן יותר, כאן. אין כמו ישראל. לא, ראיתם? ציוני אמיתי. עזב את אמריקה בשביל לחיות בארץ ישראל. ככה. And what do you do in the country? Do you have a girlfriend? אני נשוי ויש ילדה בת 6, יעל. את רוצה לראות תמונות שלה? Sure. כמה שאתה רוצה, אבל we need to be light. אוקיי, כמובן, כשיהיה אור. אור, זאת מילה יפה. אור, גם ביידיש זה יפה. כי המשמעות יפה. אור. תגידו, איך אומרים בארסית אור? תרגיעי כפרה, שלא נוציא לך בטעות איזה עין, למה לא מתאים לי לגמור את הלילה בכלא. אור אל, איזה שם יפה, כמה אור, מאלוהים. באמת שם יפה, רק חבל ש... מה? שהיא ארסית בת ארסית, שתלד ארסיות קטנות וארסים קטנים. אני סולח לך, למה את הארסית בינינו? כמה שעורכת דין וכל הבוג'רס, בסוף את הכי חרה. נכון, אני מודה באשמה, גם אני בדרכי ארסית. את רצינית? לגמרי, לגמרי, לגמרי. וזה הוא צודק. כשאני רבה בבית משפט, מתנגחת באנשים, כן, גם אני ארסית בדרכי. כמה זמן כבר עבר? אני סופר. אני מאמין בניסים. יא, מיריקלס, קרה לך פעם, קרה לך פעם מיריקלס, ניסים? ברור. כל הזמן. עצם זה שעשיתי עלייה, זה נס. יש כל מיני סוגי ניסים בחיים, צריך רק, אוקיי, להיות מוכנים אליהם, לראות אותם כשהם מול עיניים שלך, אה? גם זה, אגב, נס. זאת אומרת, אם בוחרים לראות את החוויה הזאת ככה, כפי שהיא. ג'וש החמוד מיוטה אומר שזה שאנחנו תקועים כאן במעלית זה בגדר נס. מה דעתכם? חמוד באמת, תמים כזה.
נראה לי שאחרי השואה הגיעה אמריקה, בהתחרפנות זאת אומרת. הנה אחד שמבין עניין, הנה אחד שרואה הזדמנות גם במצב הכי קשה, גבר כלבבי. החיים הם נס. מה הוא אומר? שהחיים הם נס. עלק נס, תעשה את זה נס קפה כפרה. כפרה? עזוב, ככה הם מדברים עם האנשים האלה, ככה זה. עלק האנשים האלה, אנחנו לא שונים ממה שאתם בשיט. לא, בכלל לא. אתם חיות, אנחנו בני אדם. למי אתה קורא חיות, יא סבא מזדיין? למי שמדבר אליי ככה. זה אדם זקן, קצת כבוד. לא עושה כבוד למי שקורא לי חיה. הוביל זה חיה, זה מה שאתה. לא יודע מה זה, הסבא מזדיין. חיה רעה. מוביל דה חייס היו שמה, ומה שאנחנו עברנו איתם. עברתם, בעבר, זה נגמר. זה לא בריא לזכור את כל זה כל הזמן. באיזה זכות את אומרת לי את זה? באיזה זכות את אומרת לי את זה? את, מכל האנשים, שנולדת בלונדון כמו איזה פרינצסה. את שגדלת בארגנטינה, אבל המקורות ברוסיה. לך אין זכות להגיד לי לא לזכור. עד יומי האחרון אני אזכור. זה, המספר שאי אפשר לראות אותו בחושך, יזכיר לי עד הסוף. זה? מה? זה, אם היה פה קצת אור, היית רואה את המספר על היד שלי. טוב. אני מצטערת, טעיתי. מותר לך להיזכר עד כמה שתרצי. תודה רבה לך, באמת. אני רק את האישור שלך, זה מה שהייתי צריכה. עכשיו גם אתם רבות. אתם, לא אתם. אז העברית שלי היא לא פרפקט כמו שלך. מה לעשות? אני לא צבא. גם אני לא, אבל למדתי. למה המסכנות הזאת, הוויתור מראש הזה? אנשים הגיעו מברית המועצות לשעבר בשנות ה-90 של המאה ה-20, ועד היום לא יודעים להגיד משפט אחד כמו שצריך בעברית. מי שמע על דבר כזה? תיקחו את עצמכם לאולפן. ואני לא מדברת עליכם, אני מדברת על אותם עולים חדשים ישנים מאותה ברית המועצות, זכרה לברכה. ותלמדו עברית. מה כל כך קשה בזה? לא לכל אחד יש ראש ללמוד באמצע החיים. או תחת. אני דווקא למדתי. אז כל הכבוד לך, ככה צריך. אם לא היה לך מבטא, אז בכלל לא הייתי יודעת שאת משמה. למזלי יש לי מבטא. אני גאה להיות משמה. סנט פטרסבורג, איזה מקום יפה. זה המקום הכי יפה בעולם. שמעתי. והרי השורשים שלי מרוסיה. רוסי מסריח. רוסיה זונה. יש שתיין רוסי מזדיין, ים מקור לאלכוהול. שנתעלם? כמובן. אמר כבר מי שאמר. הם מקרה אבוד. נשמות אבודות תקועות במעלית. פיוטי משהו. אני חוטא בכתיבה, כפי שכבר ציינתי. בעיקר שירה, שאף אחד לא מבין. אל תסתכל עליי, אני לא אוהבת שירה. עם הספר. עם הזבל. למה לדבר ככה? עם נהדר אנחנו. עם ישראל בארץ ישראל. לא הבנת שאין פה עם מי לדבר, שהם דבר אחד ואנחנו דבר אחר. הכחת האחרות הזאת פוגעת בסופו של דבר בכולן. אמר המשורר שאף אחד לא קורא? לא, בצינות. צריך... אני לא יודע איך, אבל... איכשהו לקבל אותם, נו, את כולם. מה... זבל, למה מה אתה חושב? אנחנו רוצים להיות חלק מכן, תן לי מיליון דולר ואני לא רוצה. מיליון דולר? יאבלה, הבנת הכוונה. חבל. אני חושב שכולם שווים. מה דעתך? מה השאלה? זאת לא בדיוק שאלה. אני חושב שבסופו של דבר, אם תרצה, בשורה התחתונה כולנו אותו דבר. כל האנשים באשר הם.
מה דעתך? ברור. צריך לגשר על הפערים. אתה יודע איך זה באמריקה? כולם כמעט זרים שמגיעים לשם במטרה להיות חלק ממקום אחד. ארץ החופש, the land of the free, לאחד יש כבוד לשני. אם יש משהו שאני שונאת, זה פוליטיקלי קורקט. דווקא אני מתה על זה. כולם צבועים באמריקה כל כך יפה. מגעיל. יש לכם משהו להגיד? תגידו את זה בפנים. אתם חושבים שאני רוסייה מלוכלכת? שאני מה? זונה? קדימה. תוציאו את זה. נו, זה עדיף על השקרים והצביעות. אבל את יודעת שלא צריך לדבר על הכל. מה, לא צריך לפתוח את הכל. יש דברים שיותר טוב לשמור בפרטיות. בצנאה. כן, מה, כשאת הולכת לשירותים, את לא מתארת מה עשית שם בדיוק, נכון? מה הקשר? הקשר הוא שכמו שאחרי שאת מחרבנת, את לא מספרת שחרבנת, אז גם במילים, לא צריך להוציא את כל מה שחושבים. מה דעתך, יקירתי? אני אגיד לך מה דעתי. קודם כל, שהבן אדם היחיד שאני מרשה לו לקרוא לו, אם לקרוא לי יקירתי, זה בעלי. זה דבר ראשון. ודבר שני, שאת טועה. מילים, תסלחי לי, זה לא חרה. את לא לגמרי הבנת אותי. ברור, אני רוסייה, מה אנחנו מבינים? זה לא ייגמר בטוב. יום אחד, יפתחו את הדלת. יפתחו. זה רק עניין של זמן. זמן? אין זמן, אני צריכה אוויר. צריכה לשתות. זה לא עוזר. תנוחי, תשבי. אני משתגעת. לא לנצח נהיה כאן. לנצח, עד הסוף, נראה את זה ככה שחור. רגע אחד, כשהיית שמה. בסוף הרי יצאת. אור ועצמות. בסדר, אבל יצאת. כן, בסוף יצא משהו מהחיים משמה. מעט מאוד, אבל יצא. נו, הוא שאמרתי, יש אלוקים. לא, אין. אבל את יצאת, את כאן עכשיו. אלוהים מת באושוויץ. לא, אל תגידי את זה. אלוקים תמיד... אלוהים לא קיים. אם ככה הוא נתן לגרמנים לעשות לנו, הוא לא קיים. אם אני עבדתי את מה שעברתי, הוא לא קיים. אבל יצאת. יצאתי, כן. אבל מה עם השש מיליון האחרים? זה באמת בלתי נתפס. שש מיליון. נתפס, היה, קרה, ראיתי הכל בעיניים שלי. טוב, עכשיו זה בטח לא עוזר. צריך אמונה, לא באלוהים, בעצמנו. למי שאין את השם בלב שלו, אין לו שום דבר. אתה והשם שלך, גם לי יש שם, אולגה, נעים מאוד. אני מרגישה את זה. זה הסוף שלנו. זה לא הסוף של אף אחד. יש לי ספר חדש בקנה. יש לנו עתיד מזהיר לכולנו. איך אתה מתמודד עם כל זה? אני? אני יודע שגם זה יעבור, הכל הרי עובר בסוף. מה הוא אומר? שבדרכו הוא יודע שיהיה בסדר. או אם נצטט מילה במילה, אני יודע שגם זה יעבור. אז תגיד לו שהפעם הוא טועה, שאנחנו נשארים פה, עד שלא תישאר לנו טיפת אוויר לנשום. או לשתות. ישו, נו בבקשה תעזור לי כמו שתמיד עזרת. כבר הרבה זמן לא פניתי אליך. אנא, תעשה שהמעלית יפתח, שנצא, שנצור לחיים. טוב, מה שזה לא יהיה, את חושבת שזה יעזור? אני מנסה את ישו מתי שצריך. זה אלוהים בהזמנה. מתחיל לשיר לאט ובשקט את השיר Personal Jesus, של להקת דפש מוד ובאיטיות ובשקט ג'וש מצטרף אליו. לא מכיר את השיר, פרסונל ג'יזוס. דקה נהדרת. פרסונל ג'יזוס. איך באמת קשה ככה. תדמיינו טוב. אתם מדברים ואני חושבת. על? אני עושה לעצמי הבטחות בראש. אם אני יוצאת מפה בחיים, אני... מה? מה אם ברור שאנחנו יוצאים מפה בחיים? רגע, כמו שאני אמרתי, אם אני יוצאת מפה בחיים, אני מתלפלת לשלי שלי, ואני מבקשת ממנה סליחה. ושלי זאת? הבת שלי. אבל אנחנו לא ממש בקשר.
הורים וילדים, איזה צרה צרורה זה. היא קצת כועסת עליי, נראה לי. נראה לי. היא לא רוצה להיות איתי בקשר, זאת אומרת, לא, לא, ממש. טוב, את יודעת, כנראה שיש סיבה. יודעי דבר אומרים, אין אשן בלי אש. לא הייתי אמא טובה, לא. מאז שהתגרשתי מאבא שלה, יש לה טינה כלפיי, אני יודעת, אני יודעת, אבל אף פעם לא היו לי כוונות רעות, באמת? כן, אני בטוחה. ועדיין. להיות הורים זה תמיד קשה. מה שאת לא עושה, איך שאת לא עושה, תמיד יש טענות וטעויות. לא אצלנו. אצלנו יש כבוד. כיבוד הורים זו מצווה. טוב, אצלכם. כן, אצלנו. טוב, אז אצלנו זה לא ככה. אצלנו הרגילים, התימנים, זה לא ככה. תימניה? כן, אני לידת, אני לידת הארץ, אבל ההורים. תימניה, הונגריה ורוסיה נתקעות במעלית. זה נשמע כמו התחלה של בדיחה גרועה. אבל בינינו מה שמשנה זה הבן אדם, לא מאיפה הוא בא. ברור. בכל אופן, כשאני יוצאת מפה, דבר ראשון, טלפון לשלי שלי. שלי שלי. יפה. ולמה קראתי לה שלי כשנולדה? למה אתה חושב? כי רציתי אותה. רציתי שתהיה שלי. אבל מה, בסוף, היא הכי מרוחקת ממני מכל הילדים, מה אני אגיד? לפחות יש לך ילדים? לכן? מנסה, לא קורה. גולדה, את על מיוט. סליחה, אז לא בכוח. מה שאמור לקרות, קורה. הכל בהשגחה. אשרת. מכתוב. טוב, מי אתם בכלל שתדברו אליי ככה? אני מנסה כי אני יודעת שזה תלוי רק בי. אין דבר כזה גורל או אלוהים. אני אישה רציונלית. את כוסית, זה מה שאת. מתן, אני פה. אני יודע, אבלה, אז מה? אז תעשה קצת כבוד. אין כבוד, יש גבר, חיה, שרואה כוסית, ו... טוב, תרגע, גם אני פה. נכון, ג'וש. ג'וש. סליחה, חשבתי שלחצתי על אנמיוט. תודה שאני חי, תודה שאני בארץ הקודש, תודה שאני לא לבד, תודה, תודה, תודה על הכל. בסדר? כן, כן, לגמרי, ברגעים קשים כמו אלה, אני מזכיר לעצמי את התודה. תודה? אני מתכוון להכרת תודה, יש לנו כל כך הרבה על מה להודות. אני אסיר תודה על כל כך הרבה דברים. מה רוצה התולעת? אתה שואל אותי, למה מה, אני דוקטור? מדבר על הכרת תודה, דווקא ברגעים הכי קשים, כמו זה. קל להגיד, אתה יודע, קשה לבצע, דווקא ברגעים כאלה. אבל דווקא ברגעים כאלה צריך לזכור מה שיש. מה שיש נמצא מחוץ למעלית. גם בתוך המעלית. הצחקת אותי. אנחנו עוד דקה נחנקים מחוסר אוויר ועוד שעה מתים מצמא פה. לפחות אנחנו לא לבד. לא שמעתי אותך. אמרתי, לפחות אנחנו לא לבד. מה אומר זה? זה אומר, לפחות אנחנו לא לבד. דווקא חבל שאני לא לבד. למה אני מה זה מת שאחר נוד? לא, יצור מגעיל שכמוך. למה מה? את לא תוקע. טוב, ברברי. למה? את לא בן אדם, לא מפליצה, לא יוצא לחרה מהתחת. אני אחזוק אותך, שמנדרי כתב. איך אתה מדבר פה על יד בני אדם? אנחנו לא חיות כמוך, אנחנו שומרים על רספקט אחד לשם. רספקט על כולם חרה אחד גדול, זה מה שאתם. והכי חרה זה זה שיושב מעל כולנו. ביבי, הבן זונה הזה, יושב עם הצערה שלו וסופר את הכסף. חרבן לנו בפנים בזמן שאנחנו אוכלים אותה. היי, תמיד להשיב, להשיב. בדיוק, בדיוק. אף פעם לא לקחת אחריות על עצמך. טוב, עזב את החברת זבל הזאת, למה נראה לי כולם עשו פה יד אחת נגדנו. איזה שפת רחוב יש לכם. קצת יהדות, זה מה שחסר לכם. אני מאוד יהודי. כן, אנחנו רואים. בדור שלי לא היה דבר כזה.
בדור שלך, את מתכוונת בדור שלנו. הצחקת אותי. גם לנו היה את הבנדיטים שלנו, בדיוק כמו שלהם יש את שלהם. כל דור והדרק שלו. נכון, אבל עדיין, כזו רמה נמוכה, כזו צורה של דיבור. את רואה פה צורה? את מבינה בדיוק למה אני מתכוונת. זה דור שאוהב לבחון גבולות. זה דור שמתעסק עם אנשים בראש שלהם. מי מתעסק? זה מיקו. אף אחד לא מבין אותך, ילד. סרטי בורקה זה במעלית ממול. למה למי אתה קורא ילד, יחרה? דוחף את דורון. כאן לא תלך מכות, שמוק. כאן תתנהג כמו בן אדם. נוף לי מהעיניים. נותן אגרוף חזק לפניו של מתן. מתן מתפוטט, מאבד את הכרתו. דם ניגר על פניו, ג'וש אומר באנגלית. אני לא יכול לראות אלימות. לא יכול, לא יכול, והנה, דפקת לו ימנית, כמו איזה פאקינג מוחמד עלי. יא בני זונות כושלעים, אמא של כולכם, יש שרמודות. חכו תראו מה אני עושה לכם שיוצאים מפה. יוצאים מפה. בארונות מתים, ישר מהערובה לשמיים. גם כן, זאת היא חיה בסרט של השואה שלה. ואתה, חתיכת חרה, חתיכת חרה אמריקני, נשבת באמא שלי, שאני חותכת לך את הצורה כשאני יוצאת מפה. מתני, כפרה, תעשה סימן שאתה חי. כפרה של אמא, תחזיק מעמד מאמי שלי. מאמי. יחרות! למי שיש פה מים לתת לו? אם היה לא היינו נותנים? גם כן, את כוס אמא שלך, חכמולוגית. אני אמחה לך על המילים המכוערות בשעה הקשה הזו. כוס אמא שלך. מוכלת לי, לא מוכלת לי, על הזין שלי כולכם. אז אני מבין שבסופו של דבר יש לך זין. היא הטמבל, סתום את הפה. טוב לדעת שיש לנו טרנסג'נדר גאה in the house, אכן. In this elevator, everything can happen. אתה יודע, לא התכוונתי להחטיף לו ככה. ברור לי. זאת אומרת, אתה יודע, זה לא הסגנון שלי, רק רציתי להשתיק אותו קצת. אני מבין אותך לגמרי. לא אנחנו אלימים. האלימות אלימה. לא הגעתי לפה בשביל זה. ברור. צד שני, כשאתה נתקל בזוהמה אנושית, אין ברירה בפניך ואתה חייב להחטיף את הימנית של החיים שלך. כמו שהגברת אמרה, מיסטר מוחמד עלי אין אקשן. אני לא גאה בזה, אפילו מתבייש. אל תתבייש. זה מה שאמא של דונלד טראמפ הייתה צריכה לעשות לו כשהוא נולד. הרי ככה היה נחסך לכולנו הרבה מאוד כאב ראש. דונלד טראמפ, פאק. טוב, צריך למצוא פתרון. קדימה. פתרון את אומרת. נכון, פתרון. מאין יבוא הפתרון? מאין תבוא הישועה? הפתרון בתוכנו. התשובה בפנים. אני השתגעת מכם. הם מנסים בטוב. מנסים, מצליחים? לפחות הם מנסים. אני מאמינה בכל ליבי שבקרוב מאוד השם יפתח את הדלת. את עדיין מאמינה בו? יותר מתמיד. תראי, עם כל הכבוד לעניינים של מעלה, בואו נרד מהאולימפוס וננסה למצוא פתרון. תראו, בפלאפון שלי אין קליטה. גם לא בשלנו. ואם נצעק כולנו ביחד, מישהו ישמע? אנחנו פירורים. זה מה שאנחנו, כמו נמלים. ככה זה. מה זה בן אדם? היום חי, מחר שום דבר. אבק, נעלם, לא שווה כלום. נו, ועכשיו תתרגמי לנו את זה. מה את נדחפת, ישראלית קקה? סליחה! מה אמרת? שמה טוב מאוד. אני מדברת על עצמי. לא צריך לדחוף את האף שלך לכל חור. בסדר, לא נדחפת. קצת קשה, את יודעת, בחלל כזה קטן בכל מקרה, לא צריך לדבר ככה, צודקת. כן צריך, רק קקה פה מבינים. חלל קטן, חלל גדול, מה זה משנה? זה הבעיה פה בארץ, שאין פרטיות לבן אדם. עכשיו אני מבין. אז זאת הבעיה. בין היתר. ככה יותר טוב, בין היתר. לראות את הרע תמיד, למה זה טוב? כי ככה זה אנשים. רק רע ורע ורע כל הזמן. מזה הם... ניזונים. הנה. זאת המילה הנכונה. לא צריך להכליל. יש ויש, בכל מקום ובכל מצב. אמרה עורך דינית.
צריך לדמיין שאנחנו בחוץ, להשתמש בדמיון, כמו שיוסלה אמר, לעשות דמיון מודרך, לחשוב שבין העיניים יש לנו מסך, כמו טלוויזיה, ולעצום את העיניים ולהקרין על המסך, בדמיון, אותנו, את כולנו, בחוץ, חופשיים, עם אוויר. עם מים? כן, עם מים. גם עם אוכל. עם כל מה שיש לחוץ להציע. אתם יודעים מה? זו הבעיה העיקרית שלנו. שאנחנו לא מעריכים את מה שיש לנו. זה רגע חשוב הרגע הזה. אם תרצו, זה רגע מכונן. צריך להגיד תודה. בדיוק כמו שהאמריקאי אמר. תודה למי שאתם רוצים, למי שאתם מאמינים, שנתקענו כאן עכשיו, כדי שנלמד מזה. אולגה. סליחה, מה בדיוק? שאני בחיים שלי לא נכנסת יותר למעלית גם אם משלמים לי? לא. משהו אחר? לגמרי חביבתי. משהו הרבה יותר עמוק. אולי יש סיבה שנתקענו דווקא כאן, בבניין הזה. דווקא אנחנו ביחד מכל האנשים. לכל אדם שנמצא כאן יש סיבה. נועדנו להיפגש כנראה בחיים האלה. אוויר, מים, אני כבר עברתי את הגבול, אני כבר שמה. את לא שמה ולא שום כלום. את כאן איתנו, והכל יהיה בסדר. שמעת מה שהיא אומרת, יש סיבה לכל. בדיוק. מטומטמים בגנרטים אחד-אחד. הם שורפים שם האנשים, הם דוחפים לתא הגזים כמו חיות, ואז אחד, שתיים לקרמטורים עד שיוצא אשן מהבן אדם. ולפני זה, לפני זה מוציאים את השיני זהב, גוזרים שיער, מוציאים כל מה שאפשר בשביל הכסף שלהם. הגרמנים עם החשימם וזכרם, וזה עם של רוצחים, של גנבים, של אנסים, שתנאים, שתיינים, בקורמס אחד אחד. תוציאו אותי מפה, תוציאו אותי כבר, או שאני עולה בערובה. אולי נספיק כבר, לכולם שפה, אני מבינה לך יותר, ועדיין? תראי אותי, בת 42 רווקה, חושבת לעשות ילד, לא לעשות ילד, יאללה, יאללה כבר. כשאני יוצאת מפה, אני עושה שניים. שניים? שניים, שלושה, אבל עושה. איך את אמרת? כנראה שיש סיבה שנתקענו. סוף סוף אני יכולה לחשוב בבהירות, להבין דברים, מה זה החיים? נו, ומה זה? אלה התחרפנו לגמרי, תקועים איזה דקה במעלית וזהו, שכחו מי הם. חופשי. החיים, אני לא יודעת. זה אקזיסטנציאליסטי. אקזיט מה? לא אקזיט. אתם חושבים רק על כסף, אה? למה מי זה אתם? הבנתי הדור שלכם. ואקזיסטנציאליסטי זה... טוב, מי שמבין, מבין. כל הפילוסופים נרצחו שם הראשונים. כל המורים, כל הדוקטורים, כל המרצים, הפרופסורים באוניברסיטה למדעי התוכס. והשאירו את הגברים החזקים, את אלה בלי הלב, שיכלו לראות את הבת שלהם מתה בתא גזים, ולדחוף אותה לקרמטוריום כאילו כלום. אני חוששת שאי אפשר להגיד כאילו כלום. אל תתחילי איתי עכשיו, כאילו כלום, אני אומרת לך. חרות כולכם. הם מדברים על השואה. מצידי שידברו על התחת שלי, עדיין הם חרות. נכון. אין לכם חוקים. זין על החוקים. אתם יודעים מה זה בכלל תא גזים? מה זה קרמטוריום? ברור, היא אמורה כל לילה אם אתה זה תא גזים. אין תרבות לנשים האלה. זו הבעיה שלהם. אה, זאת הבעיה היחידה? העיקרית. אני חושב שזה מוזר כל כך הרבה זמן ואף אחד לא בא לעזרתנו. תגידו לו שאני מפוצץ אותו כשיוצאים מפה. אף אחד לא מפוצץ אף אחד, זה היה בטעות. אז אני אפוצץ תא עם אמא שלו בטעות. זה לא מוזר. That's Israel. עולם שלישי. למה עולם שלישי? הכל פה, לא יודעת, הוא תקוע. כמו המעלית הזאת, ככה החיים בישראל. לא מתקדמים באמת לשום מקום. תמיד כאילו הכל תקוע.
רק חיים בשביל לחסות את המינוס. נו, זה מלחמת קיום. הכל מהשם. נכון, השם שלי, השם שלו, השם שלך. השם הוא אחד. אנחנו לא נצא מפה, אתם כבר יודעים את זה. את יצאת מאושוויץ בסוף, נכון? לא. מה זאת אומרת לא? מה שאתם שומעים, לא יצאתי, אני שמה, תמיד. כמה פעמים צריך להגיד עד שיכנס לכם טוב לראש, מאושוויץ לא יוצאים. זה רק נראה הרבה זמן. בתכלס זה יותר ממה שזה נראה. זמן, איזה דבר חמקמק זה. כמו עכבר קטן, אי אפשר לתפוס לו את הזנב. החיים האלה. מה איתם? לכל דבר יש סיבה. את באמת חושבת שלזה יש סיבה? כמובן, נועדנו להיפגש כאן כולנו, דווקא היום. והגברת בזכות זה רוצה להביא ילדים לעולם. יותר מזה יש? כרגע אני רוצה. כשאני אצא מפה, אני כבר לא יודעת מה אני אחשוב. אני מאחלת לך שהמחשבה להביא ילד לעולם רק תתחזק כשתצאי מכאן. אתם לא מבינים. כמה פעמים צריך להגיד לכם את זה? לא יוצאים מפה. יוצאים. יוצאים. לא יוצאים, בדי! כשבן אדם שמח, השמחה שלו מדבקת. כשבן אדם עצוב, דיכאוני, פסימי, אז העצב שלו מדבק. אתה אל תדבר איתי על עצב. האוכל והמים שלי זה עצב. את זה כבר מזמן הבנתי. כך הרבה הסחות דעת. חיים שלמים של הסחות דעת. אני מרגיש בבית פה. כל כך חם. כולם ככה יחד. תג, גזי. באמת שאין אוויר כבר. עכשיו את מרגישה את מה שאני אומרת? תנסי לחשוב שיש. תנסי לחשוב שעוד רגע הדלת נפתחת. שום דלת לא עומדת להיפתח. זה הזמן שלנו להיפרד מהכל. החושך הזה. ככה. בעכשיו הזה. חרה, ידעתי שזה מה שיהיה בסוף. אל תהיה לי כזה. כזה מה? כזה כמוני. אני צריכה שתאמין לי שנצא מזה. נצא, נצא. מה שאת רוצה שיקרה. אתם לא מבינים ששום דבר לא תלוי בנו? הכל הוא קובע. נו, אני מחכה. קדימה, שיעשה איזה נס האלוהים שלך. ניסים קורים כל הזמן. לא, עוד קלישה אחת ואני תולה את עצמי. שתתלה את עצמי. שמה רצינו למות כל הזמן. זאת הייתה התקווה היחידה שלנו, למות. את משהו, מדביקה את כולם עם הדרק שלך. מה לעשות? הזיכרונות אוכלים אותי. באמת חושבת שלא נצא מפה בחיים? לא חושבת, יודעת. האופטימית. האולטימטיבית. אני לא אתן לך להדביק אותי בצער שלך. אני רוצה לחיות. אז תחיה, רק תעזור אותי בשקט. למות. יש משהו בביחד הזה שלנו שנותן תקווה. למרות הכל. בולשיט. אין תקווה במצב כזה. זה לא קשור לאלוהים, לא קשור לשום דבר רוחני בכלל. אנחנו תקועים פה כי יש הפסקת חשמל, כנראה בכל הבניין המזורגד הזה, וגם במעלית נתקעה בגלל זה. זה הכל. נו, ואת זה אמרה מישהי רק לפני כמה דקות, אמרה שהיא תעשה ילד אם היא תצא מפה בחיים. אז אמרתי, אמרתי. אני רק נראית אישה. במוח שלי אני כמו גבר. הזיכרון קצר. המילים יוצאות ככה סתם מהפה ככה. קיצור פסיכוטית. טוב, אני לא מתכוונת למות. אני יודעת בוודאות שזה רק העניין של זמן עד שאני אצא מפה. זה הכל. אתה מאמין? כן, לפחות יש לי במה להאחז. אז קדימה, יאללה. תחזי חזק כי אנחנו נופלים. לא נופלים, עולים. יורדים. עולים לשמיים. הופכים לנשמות. לא כל כך מהר, יש לנו עוד זמן. זהו, שאין. בעולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. כל העולם כולו, הוא קדימה. גשר צר מאוד. גשר צר מאוד.
והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל. איזה מדינה. יותר טובה מכל מקום אחר בעולם. אפילו ככה, כשאנחנו תקועים כמו סרדינים. אתה יודע מה זה אנטישמיות? יודע. אתה חווית על בשורך. לא. אז אתה לא יודע. פה זה מקום שלנו. פה, פה זה מקום של כל יהודי עולם עם כל הבעיות. מצידי להתעקע פעם בשבוע במעלית הזאת לשעה שעתיים. זה רק יגרום לי להרגיש עוד יותר להעריך מה שיש לי. טוב. נראה לי שגם אתה באיזשהו התקף פסיכוטי. לא, אני צלול לגמרי. טוב, זה לא יכול להיות ככה. פאק, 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 די, זה לא יכול להמשיך ככה יותר. אנחנו חייבים לצאת מפה, אנחנו נמות ככה, אין אוויר פה. הלו, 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 תשמרי, תשמרי את הכוחות שלך. מה, למה, למה לשמור? מה, למה, למה לחכות? אולי נהיה פה כל היום. מה זה, ככה, בלי מים, בלי כלום? תבלעי את הרוק. כמו שעשינו שם, בלי מים, בלי אוכל, בלי מקלחת, עם קינים בכל הגוף. טוב, אבל עכשיו זה לא אז, בסדר? זה לא אמור להיות ככה. לא, אני מרגישה כאילו שאני במעברה, בשנות הצנע, כי גרה באיזה אוהל מזוין והולכת שעות בשביל למלא מים בקד. אני תקועה פה כבר יותר מדי זמן ואני משתגעת. מזה את משתגעת? משלוש דקות במעלית? ואת זה אומרת האישה הכי פסימית שפגשתי בכל החיים שלי? אני עדיין פסימית. משומה. אבל מה זה שלוש דקות במעלית? סלקציה אחת לא היית נשארת בחיים שם מול מנגלה, יימח שמו וזכרו. דקה אחת, וישר היית רצה לגדר החשמלית. נו, ברור. לא הייתי שורדת שנייה באושוויץ, מה? בלי הלפטופ, האייפון, האייפד, הפייסבוק, הגוגל, האינסטגרם, סנאפצ'אט, מה? כבר עדיף למות. זה מצוין לחשוב ככה, מידלה, זה רק עניין של זמן. לא, את מלכת האקזיסטנציאליסטיות. אתם, הבעיה שכולכם שהראש שלכם באדמה. אתם כמו בת יאנה, לא רוצים לדעת כלום. ואת, איפה הראש שלך? אני כבר מזמן לא טוב. אולי הגוף פה, איכשהו, אבל בראש, אני בשמיים, עם הנשמה, עם כולם. כשאת אומרת כולם, את מתכוונת? כל המשפחה. הרוב נרצחו בתאי גזי בסלקציה הראשונה. אני היחידה ששרדתי. את נוצריה, נכון? אני בן אדם. ואחרי שאת בן אדם. אחרי זה אני נוצריה, שהתגיירה. תגידי, איפה באמת הייתם בשואה? איך יכולתם ככה לעשות לנו, לראות אותנו סובלים ולא לעזור? אני עוד לא נולדתי אז. אז ההורים שלך, הסבא סבתא. לא, אין לי תשובה. היו כאלה שעזרו ליהודים, אז לא? על הידיים שלי אני יכולה לספור אותם. את מגזימה. אתה, אל תגיד לי שאני מגזימה, אתה ברחת בזמן. לך היה מזל. המזל שלי שנתקלתי איתך פה. ואחרי שאני ואת יוצאים מפה, אני מזמין אותך לכוס קפה. קודם כל, אף אחד לא יוצא מפה חי. דבר שני, אתה באמת רוצה לקחת זקנה כמוני לקפה. קפה ושטרודל. ככה קוראים לזה אצלכם. רואה חדווה, תמיד יש ניצוץ. ניצוץ בתוכס שלי. את חושבת שבגיל שלי אני חושבת על קפה עם גבר? בגיל שלי אני חושבת על מלאך המוות. מישהו יגיד לה שמלאך המוות הוא פרפקט ג'נטלמן. תמיד מגיע בזמן. הוא אומר שמלאך המוות הוא ג'נטלמן מושלם. הוא תמיד מגיע בזמן. טוב, את זה אני יודע. אולי מתי? מתי לעזאזל? מתי? ולמה הוא כל הזמן כל כך מאחר איתי? טוב, כנראה שיש סיבה. נו, זה מה שאני מנסה להסביר לה כל הזמן. טוב, זה באמת לא תורם שאת כל כך שלילית. אני זה אני, כמו שאת זה את, כמו שהוא זה הוא. טבע של בן אדם אי אפשר לשנות. חדווה, את יפה. את יודעת את זה? כמו מלאך המוות יפה. לא, את באמת יפה. יש לך, יש בך אור. אוי, ואיסור אלה. מה עשיתי שכל הצורס נופלים עליי מאז שאני ילדה קטנה? קודם הגרמנים נכנסים לב בבית, אחרי זה הגטו, אחרי זה אושוויץ, אחר כך זה, אחר כך זה ההוא. ועכשיו זה... הגורל שלך הוא לעבור הרבה קשיים. זה משהו שהנשמה שלך בחרה. את והגורל שלך, את והאלוהים שלך, אין דבר כזה, עוד פעם להגיד לך.
תגידי כמה פעמים שאת רוצה. זה לא משנה, כי הכל מהשם. השם, השם. שלי, שלי, שלי. ואני מישהו שיקרא לי אמא. אז הוא קורא לך אמא. ואז חוטפים לך אותו מהידיים, וישר את הגזים לוקחים אותו. זה מה שאת רוצה? מה שאני רוצה זה שתשתקי, אוקיי? רק לדקה, בבקשה. את פשוט עושה לי חור בראש. לא מתביישת לדבר ככה לאישה זקנה. לאישה רעה, את מתכוונת. מה זה נכנס מחשב? איך את מדברת? עם כל הכבוד, חדווה, את באמת מקשה על כולנו. אי, וגם ככה קשה פה. מאוד, מאוד. אז אם אפשר, גברת חדווה, באמת, קחי נשימה ותירגעי קצת. אין נשימה של מה? אין פה אוויר. אז של מה שיש. התאורה עכשיו עוברת באיטיות רבה על הפנים של כל אחד מהאנשים במעלית, אחד אחרי השני, ואז האור הקטן שבוקע מלמעלה נכבה לפתע. חושך מוחלט מסתרר על הבמה. תמונה שלישית, ג'וט שעומד במרכז הבמה לבד ומדבר באנגלית. עד הרגע האחרון... נאמנתי. גם בחושך הנורא אני ידעתי, יש תקווה. תמיד אהבתי את השם של העיר שעברתי אליה מיוטה. בכל זאת, מה זה יוטה לעומת פתח תקווה? יוטה לעומת פתח של תקווה. האוויר נגמר. גם אני הרגשתי בזה, אבל עדיין חייכתי. הייתי בטוח עד רגע אחרון, עד שניות אחרונות ממש שנצל. שכולנו איכשהו נצל. חדווה נפלה ראשונה, אחריה יוסלה, פרלה, מבוגרים, אנחנו ראשונים. אני ודורון נשארנו עד הסוף אחרונים, מאמינים, מקווים. החזקתי ביד שלו כשהוא הלך. הוא מחזיק ביד שלי, עד הסוף. המחשבה האחרונה שלי הייתה שאין זמן, שלאף אחד מאיתנו אין זמן. שאם אנחנו רוצים משהו צריך היום לעשות אותו, אין זמן לחכות מחר או עוד שנה. אם אנחנו אוהבים, צריך לאהוב עכשיו, להגיד אנחנו אוהבים, את מי שאנחנו אוהבים, להראות לו אהבה, לא לפחד. עם פחד זה ללא ספק, דבר נורא, כל כך מעכב חיים. חשבתי על יעל בסוף, על הבת שלי, הרגשתי געגוע, שמתי את העיניים והמשכתי לחייך. הייתה אהבה בחיי. הייתי אבא טוב, אוהב, הייתי בעל טוב, הייתי בן טוב להוריי. הייתי כמו שאמרו כמה אנשים במעלית, ואולי חשבו שלא הבנתי שפה, מנץ', אמיתי, כל חיי. אין זמן, ידידיי. אין זמן לריב, להתלכלך, להיות רעים, אין זמן. צריך להיות מנץ', להיות בן אדם. לדעת לצלוח, לאהוב, לתת, להיות חי. עכשיו, ממש ברגע זה, כי אין מחר. תמונה רביעית, חדווה עומדת במרכז הבמה, מחייכת חיוך רחב, נערה של אושר על פניה. על ראשה פאה בלונדינית ארוכה, משל הייתה שוב נערה צעירה, טרום השואה. היא לובשת שמלה אדומה קצרה, היא יחפה ופורסת את ידיה לצדדים. זזה במעין תנועות כלילות מרחפות של ריקוד קל, היא אומרת. תוריד ממיוט. חדווה על מיוט. סוף סוף נולדתי מחדש. המוות, כמו שתמיד ידעתי בתוך תוכי, הוא גם התחייה האמיתית, המשחררת, המעבר לחיים האחרים הבאים. סוף סוף אני חדווה, תשמעי אני, שמחה, מאושרת. סוף סוף אני משוחררת מקבלי הגוף והבשר. כן? סוף סוף אני חיה, חיה, סוף סוף, כל כך יפה, אפה, סוף סוף אני אפה ביניכם.